פריפסקה. ממשיכים שיעור. כן. עכשיו, אם רוצים רק בו, כן? זה אידי סודה. בוא לכאן, בוא לכאן. כן, זה בוא לכאן. אידי סודה. זה בוא לכאן באופן כללי. בוא אליי זה אידי קמיה. אידי קמיה. מאוד ברך. ציווי אידי קמיה. סובייטי. מתקופת הצאר. אידי קמיה. אין רוח. עכשיו, אם אומרים לו שב, זה כאילו תחשבו על אמריקאית שמנסה להגיד סיט. על רוסיה. על רוסיה, בזה, סיית. סיית חרשו, סיית. סיית. כן, שוב, בציווי. תינוק, מה אומרים לו? אל תעשה, נכון? אל תעשה. נילזה. נילזה. אנדרי, נילזה. יאלי. יאלי, נילזה. לא, אם הוא לא מבין עדיין שהוא יאלי, אז משתמשים בשם כינוי שלו, אנדרי, מה שהוא מכיר מבית. אנדרי, נילזה. אז מה יש לנו עד עכשיו? יש לנו בוא אליי, כן? כולם ביחד. אידי קמיה, סייט, אידי סודה. כן. עכשיו, אם אתה רוצה לשאול מישהו מה אתה רוצה, זה שתו, שתו תחודשש. נורא חשוב שהשין השנייה תבוא אחרי השין הראשונה. אני בטח חשבתי שיש רק שין אחת, נייט. שתו תחודשש. חושש. לא חושש בכלל. חודשש. חודשש. אתה חודשש. אתה חודשש. גם ממני אתה חודשש. שתו תחודשש. שתו. כן. עכשיו, זאת מילה מאוד מעניינת. תקשיבו. אם אתה רוצה, נניח מישהו כיבד אותך בעוגה, כן? אתה אומר, ספסיבה. לא ימי ימי, וכוסנה. זה נניח, אתה אוכל, הנה נניח מישהו נתן לך משהו שמאוד מאוד טעים. מה שנשאר מזה, זה שריד של נשיקה, אז אתה עושה וכוסנה. וכוסנה. ביחד. לא מפרידים, לא וכוסנה, לא. כוסנה. וכוסנה. וכולם ביחד, וכוסנה. כן? יפה. תן לי. זה דיימניה. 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 דיימניאק. דיימניאק. זה סיפור. נניח אמא ישנה ליד ילד שלה, יושבת, אומרת לו, אתה רוצה סיפור לפני שינה? לא. זה, אתה רוצה שתחודשש היסטוריה? היסטוריה זה סיפור. מי רוצה לשמוע היסטוריה לפני שינה? מי? אני יכולה להגיד לאנדרי, שתחודשש היסטוריה, ליאלי, מה איזה שטויות, היסטוריה. פעם לפני 100 שנה. היסטורי. אז תיזהרו. עכשיו, מתוק. נניח אכלתי עוגה ואמרתי, ויקוסנה סלטקי. סלטקי זה מה? אטה סלטקי. אטה סלטקי? לי זה נשמע יוונית. סלטקי, סגה פה, סלטקה. סלטקי, מתוק. כן? ואם אתה שואל מישהו אם אתה עייף, זה אמסטל. יש בירה כזאת, לא? אמסטל. אוסטל. אוסטל. אנחנו ישנות עכשיו באוסטל, אז לא. אז זה אוסטל. ואם זאת אישה, זה אוסטלה, מסטלה. שותה בירה, אמסטל ומסטלה. נכון? אסטלה. אסטלה. אסטלה ויסטה. אסטלה מה אסטלה. ושמה אנחנו נגיד עוד היום שלא אמרנו אתמול,
שעכשיו מאוחר זה פוזניה, ולא נעים לנו לא נעים לנו. שלקחנו ילד מנתח מוח. כן, עכשיו, כל ילד פה ברש"א נולד מנתח מוח. גלינקה צודקת. לא כל ילד. לא נעים. רק המיוחדים. המיוחדים. הילדים האחרים הם סתם מנתחים. כן. לריסה, הדוקטור, שמה, איפה שיאלי, כן? בית ילדים היה. בית ילדים, איפה שהיה, מזמן, כן? שזה היום בבוקר, ממש המון זמן. הפתיתי שלג מקפיאים את המוח, את העונה הימנית והשמאלית. אתה הולך, מחליק כאילו אתה בגליצ'ה, כל שנייה. אז גלינקה אומרת, נכון, שלריסה רצתה להעיף אותו משם, כי הוא מנתח מוח פה. עכשיו אנחנו מביאים אותו לארץ, מה הוא יהיה? ילד בן 1.4. מי ייתן לו משהו לעבוד? איך הוא יפרנס את עצמו? למי הוא יגיד שפה הוא היה מנתח מוח? למי? אני בעצמי לומדת רוסית, אולי שאני אבוא לארץ, ייתנו לי עבודה בניקיון. אולי לנקות שירותים, משהו שתהיה רבותה, לפחות בסיס, כן? אז זהו. אז אנחנו דואגים, אולי שנשאיר אותו פה בכל זאת, נחזיר אותו לבית יתומים, שרק יגמור את התואר הפרופסורה, מה שנקרא, כי עכשיו הוא בתואר שני, מנתח מוח, יש לו קצת אסיסטנטים, אבל הוא לא ה-the best של ה-the best, מה שנקרא. אז אנחנו נחזיר אותו לבית יתומים לשבועיים ככה, הוא יגמור פרופסורה שלו, כן? ונחזיר אותו. שנייה לפני שניסע לארץ, נביא אותו פרופסור גדול. כי מה הוא יהיה? היא דואגת, מה הוא יהיה? יש קשרים באיכילוב, אבל כמה זה יספיק? זה בעיה. יכול להיות שהוא יישן עד בוקר ואנחנו נחזיר אותו שילמד, יעשה פרוגנר וזהו. אולי, אני לא בטוחה, אני לא יודעת. שוב לריסה, זה קולגה. לא הייתי ממליצה מאוד. נראה. בוקניאק. כן. ויש פה פיסורה. פה, מה שקורה בסיביר, זה אתה יכול להיות כל מה שאתה רוצה, רק אם אתה מביא בקבוק של קניאק. ואתה רוצה להיות עורך דין, אין בעיה. תביא בקבוק קניאק, משהו טוב, כן? קניאק. קניאק, ואתה עורך דין. אני למשל רוצה להיות פסיכולוגית, כן? אני אביא 2 קניאק. אז יהיה לי תואר ראשון ושני. כל תואר זה קניאק אחד. מה את רוצה להיות, גלינקה? בואי נחשב כמה קניאק את צריכה לקנות. מה בא לך להיות? מה? תגידי מה שאת רוצה, מה אכפת לך כמה קניאק? טייסת קרב אני. טייסת קרב זה 10 קניאק. פחות מזה אני לא חושבת, ידברו איתך, אבל אולי. קניאק כזה, כן? מה שאת רוצה. לחיים. זה יום ראשון שיאלינקה פה ישן עם טוסי ככה למעלה, הפצ'וצ'ו הזה מנתח מוח מימן, שהוא ישן בלילה עם טוסיק למעלה. חוסר אחריות זה. אני לא מעלה תמונות שלו לפייסבוק, נו. מי יאמין למנתח מוח שהוא ישן עם טוסיק למעלה, עם טיטולו, מנתח מוח ביום, תינוק בלילה. ככה זה גבר. ביום, תינוק בלילה. סוגרת. כולם אותו דבר. ביי ביי. תוך נראיתי כמו חצי פסיכית. יואו, זה לא הפסיק לצלם.